דבר תורה פרשת וישלח. לאחר מאבקו עם שרו של עשיו, יעקב בוחר שם למקום בו זה התרחש. ויקרא יעקב שם המקום פניאל, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים ותנצל נפשי. מיד לאחר מכן נראה שינוי קל בשם המקום. ויזרח לו השמש כאשר עבר את פנואל, והוא צולע על ירחו. ראינו בהתחלה פניאל ואחר כך פנואל. הרבי מחב"ד בליקוטי שיחות מסביר למה רש"י, שדרכו ליישב כל שאלה שמתעוררת מלשון הפסוקים, לא יתייחס לשינוי הזה, והוא אומר, אין מדייקין בשמות. יכולים להיות שמות שונים למקומות או אנשים, וזה לא מצריך ביאור. כראיה מובא אבן עזרא, שמחדד את ההבדל בין שמות בעלמא לתיאור פעולות. השמות, הוא כותב, אינם נשמרים כמו הפעלים. אם יש פועל שמתאר דברים שאנשים עושים, וילך ויגש, יותר חשוב לעמוד על הדקדוק הלשוני שבו, על שינויים שיש בו, מאשר שמות של מקומות או שמות של אנשים. אבל כאן, מסביר הרבי, יש הבדל. זה לא עוד מקום שנכתב לתיאור עובדה כלשהי, וסתם הכתוב פירושו, אלא הפסוק ממש מביא את הטעם שנקרא כך. כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים, לכן קרא את שמו יעקב פניאל. אז מה פשר השינוי שגם משנה את המשמעות של ההסבר? זה כבר לא פניאל כי פנים אל פנים, אלא זה פנואל. אלא שמדובר בתחילה במפגש פנים אל פנים, פני יעקב ופני אלוקים. שם זה פניאל, כשיעקב היה נוכח שם ראה את פניו של האל. כאשר עבר, כפי שמובא בפסוק, כשהמשיך במסעו, קרא למקום פנואל. מלשון פנו פניו, שפניו של יעקב ראו בעבר במקום הזה את פני אלוקים. יש פה רק פנים של יעקב, לא פנים גם של יעקב וגם של הקדוש ברוך הוא. יש פה חיבור לפסוק מתהילים, שבו אנחנו מייחלים לפניו של השם, לקרבתו אלינו. לך אמר ליבי בקשו פניי, את פניך השם אבקש. יש לנו את הפנימיות העליונה, האלוקית, פניאל, שאומרת לנו בקשו פניי, ויש את פנימיות ליבנו שלמטה, שמבקש קרבת אלוקים, בחינת פניו של הקדוש ברוך הוא. פנו אל, וזוהי חתימת הפסוק. את פניך השם אבקש. את הרצון האלוקי של הקדוש ברוך הוא שנתקרב אליו, ויש את ההתעוררות שלנו מלמטה בעקבות הרצון האלוקי הזה שנוסח בנו הקדוש ברוך הוא, שאת פניו של הקדוש ברוך הוא, את פניו של השם, אנחנו מבקשים. כותבת הגמרא, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה. כל מה שיש לנו מהשם אחד יחיד ומיוחד. ישוב וירחמנו כרחם אב על בנים, וכך לב שמח ייטיב פנים, כמו שאומר שלמה המלך. יישא השם פניו אלינו לאורך ימים ושנות חיים. שבת שלום.